עכשיו לפקודה להפסיק לנשום, כולם מפסיקים לנשום ל3 דקות. מוכנים? קדימה. יפה. בראבו ברווז. אני שמעתי אותך נושם. הפודרה דיבר. אתה לא מבין מה זה תרגיל לא לנשום? לא מפקד, אולי אתה יכול להראות לי? בבקשה. מפקד טוב תמיד משמש דוגמה. עכשיו אני אראה לכם איך מפקד לא נושם 3 דקות בקלות. אתה מוכן? קדימה. 3, 4. עברו רק 10 שניות, המפקד. עוד 2 דקות ו17 שניות. אולי שעון מקולקל? לא, מפקד. יש לך עוד דקה 55.